טליה? היא לא נותנת לי מנוחה. למה היא לא נותנת לך מנוחה? כי כל יום אני נותנת קצת מנוחה. אז למה את לא מסדרת את החדר? זה את והיא בלגנתם, נכון? נכון, שהיא תעזור לי. אז היא הלכה לישון. עכשיו מה את רוצה שיקרה? שיותר לא, נגיד שלא תבוא לפה יותר? מעכשיו גמרנו? שיהיה לך מנוחה? שיהיה לך מנוחה, שהיא תיתן לך מנוחה? היא אף פעם לא נותנת לך מנוחה? למה? איך היא באה פתאום? היא באה. היא שואלת את ההורים שלה אם אפשר לבוא על שי, והם אומרים כן. אז היא באה אליי. ולא נותנת לי קצת לנוח. מה את צריכה לנוח למשל? מה, את עבדת קשה היום? כן. מה עשית קשה? מה עבדת קשה היום? שיחקנו קשה. מה קשה כל כך שיחקתם? בברבי. זה היה מאוד קשה, נכון? כן, אני יודע, אני זוכר, כן. כי זה גם מאוד קשה לשחק בברבי. מה עוד עשיתם? כי אותנו המון דברים בברבי, שיחקנו בהמון משחקים והיה לנו קשה. לא נהנתם בכלל אבל, נכון? לא, כי היה לי קשה, וקצת היא לא נתנה לי מנוחה. היא לא נתנת לך מנוחה. אז מעכשיו אני אגיד לאבא שלה מחר, שיותר אתם לא חברות, טוב? שלא ישלחו אותה לפה יותר. גם אם את מבקשת, אז שלא ישלחו אותה. כן? עכשיו לכי תסדרי את החדר. לגמרי. לא אשים את השיער בפה, זה מגעיל. סתכלי אליי. תגידי שבוע טוב יפה. שבוע טוב. תגידי, אני הולכת לסדר את החדר לגמרי. אני הולכת לסדר את החדר לגמרי. תגידי קלבת שבת. קלבת שבת. ותגידי עוד פעם. קלבת שבת. מצוין. אבא, תדע אני אסדר גם את החדר. וגם את קלבת שבת. לא, וגם את השולחן לבד. בואי נראה. 3, 4 ו...